ሃይማኖታችን መሞት እንጂ አንጥፍ። አባቶቻችንም ይህን ሃይማኖት ያቆዩት ለሰይፍ አንገታቸውን እየሰጡ ነው። እኛም ደግሞ ለልጆቻችን አንገታችን ሰጠን ሃይማኖታችን እናወርሳቸዋለን። בישראל את האנשים הטובים לימדו אותם להיות רעים. אז שלא דופקים על השולחן לא מקבלים שום דבר. מה החלטתם כאן? החלטנו להילחם. אבותינו הקריבו את חייהם כדי שהשבט שלנו ימשיך בקיומו. הם העבירו את המסורת אלינו עד הדור הזה. ובדורנו כשאנחנו רואים שהכל הולך לאיבוד, אז חבל, למה מסרו את נפשם? זה באמת חבל. יש רבנות, חוקרים אותנו חקירה, אנחנו עייפים, אנחנו לא יודעים לדבר עברית, יש מתרגם, אומרים לנו, למה באתם לכאן? בכלל אתה, למה באת לכאן? הארץ הזה, כן, באה הארץ הזה, מה זה? זה ארץ ישראל. הגענו, מי אמר לך? אמרו לנו, אנחנו הגענו לכאן, רצינו להתחיל לברוח לארץ ישראל, בהתחלה הסבירו לנו אבותינו אנחנו יהודים, זה בית שכר שלנו, לא בית שלנו של איתופיה, הבית שלנו הוא ירושלים, לא אומרים לנו יש לנו אנשים, אומרים ירושלים מקום שלנו, זה נשבע לאבותינו הקדוש ברוך הוא. ዛሬ ማይኔ አደራሹ ደግሞ ሁሉ ማይኔ ዛሬ አብኩና እና ሲጀም ለማህል ገባሁት ነበር። በዚያ ግን ማርገው ሊገርዙ አንዱን ገርዘው አንዱን ሊገርዙ ማን ገረዘው? ፈረንጆች ናቸው። ይኸውማ ስቶቴል ና ካያዝና ፎቶ ተነሳለ ወግድ በይታ በኋላ አራ የለም አይሆንም ነገሩ። በኋላ ያሰረ ነው ያው ገረዝ ግን እንዲያው ጎበዝ ነው፣ ጥሩ ነው የቆረጠው። አቆራረጡ ጥሩ ነው አደረገና ያነ ደሙ ጠብ ሲልስ ጋብያውን አምጥቶ ያይኑን ለዚያ ለአባትየውን ካጠጣለው አልጠጣም አላለ። ሁለተኛ እሱ አረገና አስቀመጠ። በኋላ ያንን የቆረጠውን ሽልሽ አወም እሱ ባፉ መጠመጥ ያኔ ተባለ። የዛን ጊዜ እንዲያው ያረገ ይላል አታከሪ